שלום, שמי ניתאי שבטיאל ואני מאלף כלבים. היום רציתי לדבר איתכם איך לעבוד נכון עם כלוב רשת בכל הקשור לחינוך גורים. כלוב רשת ישמש אותנו ויעזור לנו מאוד בכל הקשור לגמילה מצרכים ולמניעת נזקים בכל תקופות חייו של הגור. תמיד כשאני מגיע ללקוחות אומרים לי אני לא רוצה לעבוד עם כלוב חינוך זה עונש, זה מזכיר לי חיה בגן חיות, אני בטוח שהכלב לא יאהב את זה. אני אומר, הכל שאלה של הכנה נכונה לכלוב חינוך והתנהלות נכונה עם הכלוב חינוך. היום אני אתן לכם מספר שיטות על מנת לגרום לכלב להרגיש בנוח בכלוב חינוך ואפילו לאהוב אותו. נקודה ראשונה, סוג הכלוב. חשוב שסוג הכלוב יהיה מסוג רשת על מנת שהכלב יוכל לראות את ההתנהלות בבית. נקודה שנייה, מיקום הכלוב. חשוב שהכלוב יהיה ממוקם במקום בו מתנהלים החיים בבית. נקודה שלישית, לפרוס מגבת על הכלוב. על מנת לתת לכלב תחושה של ביטחון ורוגע, הכוונה לתת לו גג. נקודה רביעית, הכנה לכלוב. אי אפשר שהכלוב מגיע אליכם הביתה, ישר לשים את הכלב, לסגור אותו ולצאת מהבית, שלום על ישראל. צריך קודם כל להכין את הכלב מספר ימים על מנת שיתרגל לכלוב וירגיש בו בנוח. אני עושה זאת ב6 ימים, יומיים. כל יומיים משהו אחר. יומיים ראשונים אני משאיר את הכלוב פתוח, נותן לכלב להיכנס, לצאת, זורק לו חטיף, מאכיל אותו בפנים, נותן לו להתרגל למרקם של המגש, לרעשים שהכלוב עושה, ובכך לגרום לו להרגיש מקום חיובי בגלל שאני זורק לו אוכל. יומיים אחר כך סוגר את הכלב בכלוב למשך זמנים חצי שעה עד שעה, 2-3 ביום, כשאני בבית. על מנת שהכלב ירגיש שהוא חלק מהבית, גם בתוך הכלוב, אני בבית, לידו, לא עוזב אותו. יומיים אחר כך סוגר את הכלב בכלוב לזמנים קצרים גם כן של שעה עד שעתיים, כשאני בבית וגם כשאני לא בבית. נקודה חמישית ואחרונה, התנהלות נכונה עם הכלוב. הרבה פעמים אני רואה שבעלים סוגרים את הכלב בכלוב רק כשהם לא בבית או רק בלילה, ופה הנקודה שצריך להבהיר. חשוב שהכלב יהיה סגור בכלוב גם כשאתם בבית. אוקיי? הכלוב חייב להיות חלק מחייו של הכלב. אם הכלב יקשר את הכלוב רק ליציאה שלכם מהבית או רק ללילה, בעצם הכלוב יהפוך למשהו שהוא לא הכי אוהב. ברגע שאני אשים את הכלב בכלוב, גם כשאתם בבית, עוד פעם, לזמנים קצרים, רבע שעה, 10 דקות, 5 דקות, זה ייתן לכלב תחושה שהוא אוהב את הכלוב, שזה חלק מהחיים שלו, שהכלוב הוא בעצם בית בתוך הבית שלכם. תודה רבה, ונתראה בסרטון הבא, חינוך גורים לגמילה מצרכים.